רכישת השכלה אינה דבר פשוט, אך היא בהרבה יותר מסובכת למי שגרים רחוק מהאוניברסיטה וזקוקים לפתרון דיור. אנחנו מקבלים רשימה מהדיקנט, למי יש אישור, למי אין אישור. הבנתי, ואת חושבת שיש אפשרות עכשיו שאני אפנה להם בניקה? כרגע גם אין מקום. מה זאת אומרת שאין מקום? אין מקום במעונות. כל המעונות מלאים, כל הבניינים מלאים ומפוצצים. אין אפילו מקום אחד, הקצאה לחריגים? לא, אין אפילו מקום אחד. אני כסטודנטית נאלצת לעבוד בכמה עבודות. המחיה, במיוחד פה בתל אביב, היא ממש ממש יקרה. לשכור דירה, ואפילו על המעונות, גם אחרי ההפרטה, זה ממש יקר לשלם. כמו שירותים אחרים באוניברסיטת תל אביב, כגון ניקיון, גם המעונות עברו תהליך הפרטה. האוניברסיטה החליטה לפני שנה-שנתיים לצאת למהלך של שיפוץ כולל של מעונות איינשטיין, בנייה של מתחם מעונות חדש לחלוטין, מתחם ברושים, מובטח שבעצם בסופו של התהליך יוגדל משמעותית ואפילו יוכפל ויותר מספר המיטות עבור סטודנטים. חברת שיקון ובינוי בבעלותה של שרי אריסון, שזכתה במכרז ההפרטה, דאגה לשיפוץ המעונות הישנים, אך הדבר הביא להפחתה במספר המיטות ולהעלאת שכר הדירה. בניית בניין מעונות חדש, מתחם ברושים, שהיה אמור להביא לפתרון מצוקת הדיור, טרם נבנה. בפועל היום, מרגע שהושלם השיפוץ עד רגע שמתחם ברושים יהיה קיים, עומד ומוכן לקבל סטודנטים, יש פחות מיטות שהאוניברסיטה מציעה לסטודנטים. הקמת המעונות החדשים מתעכבת לפחות בעוד 3 שנים, ופתרון דיור הולם עבור הסטודנטים אין. זאת בעיה רצינית שמונעת מהסטודנטים להגיע לתל אביב ולהיות חלק מאוניברסיטת תל אביב, שצריכה להיות אוניברסיטה לכלל הצעירים ולכלל האוכלוסייה במדינה, לא רק לאוכלוסייה ספציפית מסוימת של עשירים ושל אנשים מחול ואנשים בעלי יכולת שהשכלה תהיה רק להם. הסטודנטים, אחרי שגילו שהאוניברסיטה לא ממהרת למצוא להם פתרון דיור, יצאו למאבק. פתחנו עצומה באינטרנט, ושם ניסינו כמה שיותר להשיג חתימות מאנשים, התנגדות על כך שהמעונות הופרטו. עד מהרה היה ברור שהעצומה באינטרנט לבדה לא תביא לשינוי, ושחייבים לעשות משהו בשטח שיפעיל לחץ על מנהלי האוניברסיטה. ועלה הרעיון של המאהל. החלטנו להקים מטה מאבק למען המעונות, מטה מאבק שירחיב את המעגל וירחיב את היריעה של הסטודנטים שרוצים לתמוך ורוצים לקחת חלק במאבק. במעונות האוניברסיטה יש 952 מיטות סך הכל. 352 מיטות, מעל שליש, שומרת האוניברסיטה לסטודנטים שבאים מחול ומשלמים מחיר גבוה יותר. 600 המיטות הנותרות מוקצות לסטודנטים ישראלים. אנחנו יודעים שאחרי ההפרטה של המעונות באיינשטיין ואחרי השיפוצים, המחירים עלו בין 50% ל-200%. זה לא חייב להיות על החשבון שלי ששיפצתם את המעון, ואז אתם מעלים את השכר מ-800 שקלים ל-1,250. הסטודנט בעבר יכל לשלם 630 שקל אם הוא בחר לגור במעון של 8 אנשים בחדר זוגי, או במעון של 4 אנשים, אבל גם בחדר זוגי, ולשלם 850 שקל. כיום הוא נאלץ לשלם 1,200 שקל לכל הפחות במיטה בחדר זוגי, פי 2. פנינו לחברת שיקון ובינוי כדי ללמוד מה האחריות שלה בנושא. אבל זה לא קשור אליי, ולכן אני מסבירה לך, שיקון ובינוי אינה צעד בנושא הזה. מי שבוחר, מי שגר במעונות, למה הוא גר במעונות, את הסכום שמשלמים למעונות, ואך ורק האוניברסיטה, לא אחראים על שום דבר, הם אחראים, הם בנו, זהו. זה האחריות של שיקון ובינוי, רק בונה. לא הסתפקנו בתשובה זו, והגענו למשרדי שיקון ובינוי במעונות. מי בעצם הגורם הקובע? ואתם רק החברה המבצעת. כדי לזכות בדיור במעונות, יש לעמוד בקריטריונים שונים. משקל של הקריטריונים לא מפורסם בכלל לסטודנטים. יש רשימה של קריטריונים שאנחנו לא יודעים מה יותר חשוב ממה לפי סדר עדיפויות. אני רוצה שתגידי לי מה בדיוק הקריטריונים, מה הנוסחה, איך אני אעשה את השיקולים שלי, איך אני אדע את הסיכויים שלי לקבל מעונות. הקריטריונים הם הקריטריונים, אבל מה שתלוי זה כמה היצע יש וכמה ביקוש. ההיצע הוא 600 מיטות על 1,500 מבקשים. אני רוצה לדעת איך אתם חשבים את הקריטריונים. בוא נגיד עכשיו תגידי לי, אני לא
להגיד לך, כי הקריטריונים מפורטים. לא, לא, סבבה, אני יודע שהם מפורטים, אבל אני יודע שאתם נותנים ניקוד לכל קריטריון, נכון? טוב, אני רוצה לעשות את החישובים שלי. אני רוצה להפריד, לגמור את השיחה, ואם יש לך איזה בעיה, תפנה לאן היא ראש היחידה בכתב, בסדר? אחד מהישגי המאבק הוא הכרה במטה מאבק המעונות וזימון נציגי הסטודנטים יחד עם מנכ"ל האוניברסיטה ויו"ר אגודת הסטודנטים לדיון בוועדת החינוך של הכנסת בסוגיה זו. ועדיין, למרות ההבטחות השונות, סטודנטים רבים נמצאים במצוקת דיור ולא זוכים לפתרון הולם מן האוניברסיטה.